אנחנו מציינים היום מאה ימים למלחמה, מאה ימים ליום הנורא שבו נטבחו ונחטפו אזרחינו. אנחנו ממשיכים במלחמה עד הסוף, עד לניצחון המוחלט, עד שנשיג את כל יעדינו, חיסול החמאס, השבת כל חטופינו והבטחה שעזה לעולם לא תהווה עוד איום על ישראל. אנחנו נחזיר את הביטחון גם לדרום, וגם לצפון. אף אחד לא יעצור אותנו.